שיניים תותבות, וכל פעם היו נופלות לי, והייתי נורא מתביישת. וכל פעם רצה לחפש פתרון, איך להדביק אותם חזרה, ואיך... שזה בסוף, אמרתי זהו, אני חייבת לחפש איזה רופא, שיפתור לי את הבעיה הזו אחת ולתמיד. אני גם אישה שסובלת מיתר לחץ דם, ועברתי צנתורים, וחיפשתי רופא שיהיה לו את הרזומה הזה, שהוא מטפל באנשים שהם חולים. ואז ביקשתי מהבת שלי שתעזור לי, נכנסנו לאינטרנט, וחיפשנו רופא שיניים. ונכנסנו לאתר שלו, ומאוד התרשמתי. רופא ברמה בינלאומית, קודם כל הסבלנות שלו, והסובלנות שלו, והידע שיש לו, שאני לא נתקלתי בזה בשום מקום אחר, והלכתי למלא רופאים. החלטתי לעשות אצלו את הלסת העליונה, עברתי את הניתוח בהצלחה רבה, והרגשתי שזה שיניים שלי, שזה פשוט עולם אחר, עולם אחר. ואז היה לי חלום לעשות את הלסת התחתונה, היה לי קצת בעיה כלכלית, והם באו לקראתי, והם עזרו לי מכל הכיוונים, ובסוף הדוקטור הגשים לי את החלום. ועשיתי לפני חודש את הלסת התחתונה. אחרי שדוקטור יוסי ניתח אותי בלסת העליונה, נכנסה לתמונה לירון, שהרגשתי כאילו דוקטור, זה המשכיות של דוקטור יוסי. מקצועית מאוד, יודעת את העבודה יפה. הרגשתי ממש נהדר, לא היה לי רגע של ספק שאני בידיים הכי טובות. היום שעשיתי את הלסת התחתונה ויש לי שיניים יפות ובריאות ונהדרות, אני מאושרת עד הגג, ומי שצריך טיפול שיניים, לא להסס, לא לחכות, לבוא למקום הזה, לראות, להתרשם, אני בטוחה שהוא יעשה את מה שאני עשיתי.